הקהילה היהודית חשובה מכל פגישה מדינית שיש לי פה בצרפת. הם האחים שלנו, הם יקרים לנו, ולכן הפגישה הזאת היא מאוד מאוד חשובה. העברנו מסרים האחד לשני, נשאלו שאלות לא פשוטות, ואני שמח על כך, הרגשתי חום ואהבה בתוך הקהילה היהודית הצרפתית. המשמעות האחרת של הביקור שלי היא משמעות מדינית. מכיוון שלצרפת יש אינטרסים בתוך מדינת לבנון, העברתי מסרים ממדינת ישראל לדרך השרים לממשלת צרפת כדי שיעבירו מסרים ללבנונים. מדינת ישראל אינה רוצה להסתבך בשום מלחמה. מנהיג חיזבאללה, שהוא ארגון טרור, המנהיג חסן נסראללה, מאיים על מדינת ישראל. אם חסן נסראללה ישלח איזה שהם טילים אל תוך אסדת הגז מול חופי ישראל, שהאסדה נמצאת בתוך המים הטריטוריאליים של מדינת ישראל, מדינת ישראל תגבה מחיר כבד מחסן נסראללה ומארגון הטרור חיזבאללה. איננו רוצים לעשות זאת כדי לא לפגוע בעם הלבנוני שהוא חף מכל פשע. אנחנו מבקשים מממשלת צרפת להעביר מסר לממשלת לבנון. אין למדינת ישראל עניין במלחמה. אבל אם תיפגע אסדת הגז, או אם ייפגע יישוב ישראלי, אנחנו נגבה מחיר כבד מאוד מחיזבאללה. אחי היקרים, הקהילה היהודית בצרפת, מדינת ישראל היא מדינתו של כל העם היהודי. אתם חשובים לנו, אנחנו רוצים אתכם, אנחנו תומכים בכם. מדינת ישראל, חס וחלילה, אם יקרה משהו, היא המקום הבטוח ביותר לעם היהודי. מדינת ישראל היא מדינה חזקה בכל התחומים. אני רוצה לאחל לקהילה היהודית בצרפת, קהילה מאוד מאוד חשובה למדינת ישראל, חג שמח ומועדים לשמחה. ראש השנה שמח. בהצלחה.